היי, אנחנו ממשיכים בסדרת סרטוני פרחי הבח. אני קרן נומן אלוש, מאוזנת, מלווה נשים בתהליכי התפתחות ואורח חיים מאוזן. דיברנו על מה זה פרחי בח, דיברנו על תמציות מצב, תמציות טיפוס, תמציות שהן גם וגם. היום אני רוצה לדבר איתכם על התמצית לשימוש עצמי, וזו תמצית הרסקיו. תמצית הרסקיו זו הפורמולה היחידה שפותחה על ידי דוקטור אדוארד בח. וכשמה כן היא תמצית הצלה. היא תמצית שטובה לכל מצבי החירום. הלם, פאניקה, היסטריה. היא לא מחליפה שום טיפול רפואי, אבל היא כן ניתנת, היא ניתנת לעזור בתהליך הרגשי שהוא חלק מתהליך הטיפולי. תמצית פרחי הבח היא גם טובה שתהיה בכל בית. היא טובה להרגיע חרדות וטראומות ומתחים לפני מבחן, לפני המצאה, לפני הליכה לרופא שיניים. היא תמצית מצב. היא מורכבת מחמש תמציות של פרחי בח מתוך 38, שחלק מהן זה תמציות שמטפלות בטראומות, בלחצים, במתחים, בפחדים, בעצבנות. ואנחנו נשתמש בה באמת למצב המדויק שאנחנו צריכים. קצת לפני, תוך כדי, קצת אחרי. לא ניקח אותה לאורך זמן. עד שבועיים מקסימום, כי זאת לא תמצית טיפולית שמותאמת לנו באופן אישי וספציפי. ממש תמצית למצב מסוים. אפשר להשיג אותה בכל בית מרקחת, בכל סופר פארם. ונשתמש בה כשרוצים קצת להירגע, קצת לשחרר מתחים וכעסים, אז היא יכולה בהחלט לעבוד ועושה את התפקיד שלה את העבודה של המקום הזה. תמציאות פרחי בח, גם כל השלשים יש מאוד תמציאות פרחי בח, גם אותה נמצא, ניתן להשיג בית מרקחת, בסופר, ואנחנו בדיוק נדבר על זה בסרטון הבא. נסביר למה, למרות שאפשר להשיג אותם בחוץ, למה כן כדאי לפנות לטפל ולליווי מקצועי. אז עד הסרטון הבא, שיהיה לכם המשך עם מקסים, ונתגש בקרוב. ביי ביי.